טוב, ראינו מישהי מהטיקטוק שעושה מה שצריך לזרוק קובייה, ואז צריך לאכול לפי ענב. האחרונה שנשאר לה הענב האחרון, היא נפסדת. אני אתחיל. 4 ענבים. טוב. 1. 2. 3. 4. צריך כן, אני אוכל אותם בינתיים. 5. קחי ביד. 2, 3, 5. טוב, טוב. 5. 3, זה מזיק. 4, 5. אוקיי. 1. שנייה, לא ראיתי את הקובייה. 2. תורך. נפסדת. יצא ל4. ניצחתי. אבל לא, אם יוצא לי נגיד 2 או 1, אז זה לא נחשב. אוקיי, אז תעתי לי עוד פעם. 5. יש לי אותו. תורך. 2. ניצחתי. אני מקבלת 50 שקל. גם 100 שקל. ביוש. ביי, לך. דרך אגב, הענבים מאוד מתוקים, מאוד טעימים והם ענקיים. והם סגולים. היה לנו ענב בגודל כזה. ביוש.